שלום, וברוכים הבאים לבית משפחת רז שברמת גן. איריס, אמא של גיא, גילתה כי בנה נכשל שוב במבחן בחשבון. גיא, שוב אתה על המחשב? ואכן, גיא יושב לו שעות ארוכות על המחשב. גיא, תפסיק לשחק במחשב ותתחיל ללמוד. גערה בו האם. אין פלא שאתה נכשל בלימודים. במקביל, אי שם בצפון הארץ, יושב לו דוד בביתו ומקליט במרץ על מחשבו. דוד, תפסיק כבר עם הפייסטיוב הזה. קבענו עם הגרשונים לפילאטיס בריכה. כעבור כחודש, גיא מקבל ציון טוב מאוד במבחן בחשבון, ומיד מעדכן את דוד באפליקציה. יש! אפליקציית הומיז. עזרו להם כשיש לכם זמן וזה נוח, ותראו שלהשתפר בלימודים יש להם כוח. Created using Powtoon.